שלום לכולם, כאן עופר מלמד, ונמצאת איתי ענבר ישראל. המומחיות של ענבר ישראל זה כל הנושא של התנהלות פיננסית לבעלי עסקים ואנשים שבכלל רוצים להתקדם בקריירה המקצועית שלהם. ואחד הדברים שיושבים לי כל הזמן בראש זה הנושא של התנהלות עם כסף בעסק, איך לנהל את זה נכון, איך זה יכול לגרום לי להיות יותר אפקטיבי, לשלוט יותר על היעדים שלי ואפילו לתת לי דרייב. אז איך? אז בעיקרון מה שאנחנו עושים כשאנחנו עובדים על הנושא הפיננסי בעסק, קודם כל אנחנו מייצרים את התמונה הקיימת. ההכנסות, ההוצאות, פורסים את הכל כמו שהוא קיים. המחירים, ברגע שהכל ברור ורואים את זה כמו שזה קיים באמת, אז מתחילים להבין מה צריך לעשות. אם לשנות מחירים, אם לשנות את המיקוד במוצרים או שירותים מסוימים. זה מזכיר לי שכשאני אחת לחודש אני בודק את רמת ההכנסות וההוצאות בעסק שלי, אז מיד זה נותן לי דרייב להמשך. זה בדיוק זה, נכון? כן, כי שהתמונה בהירה ויודעים את היעדים, ועל פי זה אפשר גם לבנות את היעדים ויעדים נכונים, שיוצרים את הרווחיות בעסק, לא יעדים ככה ארטילאיים. אז כשבאים מתוך נקודה של מודעות, הדרייב הוא למקומות נכונים, ואז באמת רואים גם תוצאות. ושמעתי שיש גם קורס בעניין, נכון? נכון. יש קורס תכנון עסקי רווחי, שזה קורס שבדיוק זה מה שאנחנו עושים בו, זו קבוצה קטנה שעובדת, ומה שמיוחד בקורס הזה, זה שהוא בנוי מ3 מפגשים קבוצתיים, ו2 פגישות אישיות עם כל משתתף. זה מבנה מעולה, דרך אגב, by the way, כאילו קטע של גם קבוצתי וגם אישי. נכון. בפגישות הקבוצתיות שהן משהו כמו 3 שעות, אנחנו עוברים איזושהי הדרכה, ואז ממש מיישמים. זה קורס שעובדים בו, זה לא קורס ככה שרק באים לשמוע וללכת, אלא ממש כל אחד עובד על העסק שלו. ובפגישות האישיות אנחנו מדייקים את זה, עושים את הפיתוח העסקי, וזה מאוד מקדם ומעניין. אוקיי. שמעתי שגם אני אהיה שם, נכון? נכון. עופר יהיה איתנו שם גם. יש לו חלק במפגש השני, חלק משמעותי, שבו בעצם, מה אתה נותן? אז זהו, אז כל הקטע של ברגע שאנחנו לומדים איך להתנהל נכון עם הכסף, אנחנו מגלים שאנחנו קצת יותר יודעים מה קורה בעסק שלנו. וכשאנחנו יותר יודעים, אז יש לנו יותר כוח, ויש לנו באיזשהו מקום, הרבה פעמים זה מנוף כדי לייצר יעדים חדשים, כדי להניע לפעולות חדשות, כדי להיות הרבה יותר אפקטיביים, והכי חשוב, עקביים. נכון, ויש לך את כל הטיפים של ניהול זמן והנעה לפעולה, ויהיה מעולה, ותבואו כל הפרטים רשומים או כאן, או מתחתיי, או בקישור, תסתכלו על הפרטים, תראו גם מה חוו אנשים שעברו כבר את הקורס הזה, זה מאוד חשוב, ותבואו, אתם יכולים לבוא פעם אחת, לראות, מתאים, יש אחריות? יש אחריות? כן, מה אתה אומרת? באים לפעם הראשונה, אם זה מתאים, ממשיכים, לא מחזיקים פה אף אחד בכוח, כי אנחנו רוצים באמת לייצר שינוי בעסק, שינוי אמיתי. מעולה, ובלי דחיינות, לא לחכות יותר מדי, אין הרבה יותר מדי מקום, אז קדימה, קדימה. ביי. יש לכם עוד שאלה או משהו כזה, גם אפשר. להתראות. להתראות.